סוגר שער ופותח שער אחר מתוך שאר השערים. אני מאחלת לכם הצלחה בפתיחת השער ובהתאספכם לשער החדש, שהדרך אליו תהיה קלה ומוצלחת, ובצאתכם מכל שער תפיקו את מרב האושר והנחת. ששאר השערים שאליהם תגיעו עם הזמן יהיו מוצלחים ומלאי הפתעות, ושתדעו ימים מאושרים ללא קושי והפרעות. גם אני סוגרת שער לאחר תקופה נפלאה בגן אלון ונפרדת מכם לשלום. גם מהצעירים שיחזרו בשנה הבאה לגן וגם מהבוגרים שעולים לכיתה א'. אך פותחת שער שם אעבוד בשנה הבאה. אז תודה על תקופה מהנה. לך אסנת, העת לומר תודה מעומק ליבי. זה סרט טובי. העת לומר תודה מעומק ליבי. חברה נפלאה, הטובה שברעים. רקמנו בינינו קשר חברות במשך מספר שנים. יש אנשים בחיים שפוגשים אותם וממשיכים הלאה. אבל את היית חברה שתמיד ידעת לעמוד לצידי. קשה להיפרד ממשהו טוב, מאדם כמוך שלמדתי כל כך לאהוב. אבל בכל זאת הגיע הזמן לפרידה, ולך חייבת לומר תודה. תודה לאריאלה, הגננת המשלימה, וללאה הסייעת המשלימה, על עשייה ונתינה. תודה לצוות הצהרון, על שנה של שיתוף פעולה. תודה לוועד הגן, שידעתם לתת מזמנכם. ולכם ההורים, תודה על התמיכה, ההתעניינות, על הערה ומילה טובה. תודה לך. רגע, אני חייבת לומר עוד משהו, בכל זאת, אני לא אשת מילים, אבל בכל זאת אנחנו נפרדים מאורלי, לא הבנתי שום דבר כתוב, אבל הכל יוצא מהלב. תדעו לכם שאתם זכיתם בגננת נפלאה. אני לא יודעת אם כולם הרוויחו כמוני כל הסייעות בגננת של גדרה, אבל זאת מקצועיות, נאמנות, מסירות, אהבה, למידה, ערכים, כל מה שיש, שצריך שיהיה בגננת יש בה. אני חושבת שהאשקלונים הרוויחו. חבל לנו שהיא עוזבת אותנו, אבל אני, איך אומרים, ברגשות מעורבים. עצוב לי מצד אחד, אבל אני מאוד שמחה בשבילה שהיא תהיה בבקרים עם הילדים שלה, בכל זאת היא יוצאת מהבית. היא מגיעה לפה 7:30 בבוקר כמוני, כשהיא אמורה להיות פה ב8. אז זה מסירות נפש, הייתי אומרת, לעזוב את הקטנים ולבוא לפה כמה שיותר מוקדם, רק בשביל לפגוש את ההורים, כי יש רוב הילדים שנשארים בצהרון, לראות אותם, לדבר עם ההורה שצריך לראות אותו.